טיפ חשוב, אם אתם רוצים להצליח לנגן את זה אחרי הדלקת נרות ולא לעשות פשלות, נגנו את זה שוב ושוב ושוב, עד שזה יצא לכם בלי טעויות, אפילו 20 פעם, 30 פעם, 50 פעם, ותתעכבו בעיקר על החלקים המאתגרים שאתם ממשיכים לטעות בהם, ככה עד שאתם פשוט לא טועים, ואז תנגנו את זה אחרי הדלקת נרות, וזה יהיה אש. וגם אם תעשו טעויות, אז הכל טוב, זה עדיין יהיה ממש מגניב. יאללה ביי, ואני אעשה לכם בימים הקרובים גם סרטון על הנרות הללו שאנו מדליקים. נתתי לכם פה קצת ספוילר. יאללה ביי.